אנחנו רוצים היום להתחיל סדרת שיעורים מרתקת ומעניינת במיוחד על ביאור הברייתא של מסכת חיבוט הקבר. ברוך השם, בעבר אנחנו נתנו סדרה של שיעורים בירושלים, 8 שיעורים על הנושא של חיבוט הקבר, באריכות, בפלפול, גם בהלכה, גם בהגדה, גם בכתבי רבנו הארי במקומות רבים. אי אפשר להגיד שהקפנו את כל הנושא, אבל אפשר להגיד שאנחנו נגענו בהרבה נושאים ועניינים ששייכים לנושא חיבוט הקבר. אבל אינו דומה הלימוד שאנחנו לומדים כעת, שאנחנו נלמד איתכם, ללימוד שלמדנו שמה. שמה לקחנו את הנושא ועיינו בו ולמדנו אותו מכאן ומכאן ומכל מיני סוגים ומכל מיני זוויות. בשיעור הזה דווקא אנחנו נלמד את הברייתא מתוך חיבוט הקבר עצמו. את העניין חיבוט הקבר נלמד מתוך דברי רבותינו. ואת זה לא עשינו לא בירושלים ולא בשום מקום עדיין. זה ברייתא מדברי רבותינו, וכבר רבותינו הראשונים הזכירו אותה כמו רבי אשתורי הפרחי בספרו כפתור בפרח בפרק יוד. הוא כבר זכר לברייתא הזו, היה מגדולי רבותינו הראשונים בבית שאן, מבעלי התוספות היה. והוא ישב כאן בעיר הזו, בעיר בית שאן, והיא לקח דן גרמה, שהוא הזכיר את הברייתא הזו, גם אנחנו מזכירים ונלמד את הברייתא הזו לאורכה ולרוחבה. ונשתדל לדקדק, אגיד לכם, אני אשתדל בכל מילה, מה שניתן לי, מה שהקדוש ברוך הוא מגלה לי, אני מגלה לכם. מה שניתן לי בהשערת השכל, שברור העולם מגלה לי את חידושי התורה בענייני מסכת חיבוט הקבר, אני אלמד אתכם. בעזרת השם נלמד את זה יחד. הברייתא הזו יש לה 5 פרקים. והשם זיכה אותי לכתוב ביאור יפה מאוד בסייעתא דשמיא על הברייתא הזו. הנה זה, הדפסתי לכם את חלק מפרק א' להיום. זה פרק א', וניתן הקדמה קצרה ממש, רקע לברייתא הזו. אף על פי שהברייתא הזו היא מסכת חיבוט הקבר, היא נקראת מסכת, ויש מקום גדול לומר שבתענית בחורות, מי שילמד את הברייתא הזו כולה, בהבנה, זה יכול גם להוציא אותו ידי חובה, ולצאת ידי חובת הסיום. כמו שהפוסקים כתבו על מסכת ציצית, או מסכת תפילין, או מסכת מזוזה, מסכת עבדים, מסכת קוטים, כל המסכתות הקטנות שמובאות בסוף מסכת עבודה זרה, מי שלמד אותם בהבנה, עם ביאור, פשטות הדברים שכן יוצא בזה ידי חובת סיום מסכת, ולכן לכל הפחות לעצמו הוא ודאי פטור מתענית, אי לכך ודאי שגם הברייתות האלה, מסכת חיבוט הקבר, מסכת גינם, מסכת גן עדן, כל סוגי הברייתות האלה, שהם כתבו לנו אותם רבותינו, ולא בכדי העלימו את זה חז"ל בתלמוד בבלי ובתלמוד ירושלמי. ישנם אזכורים רבים לעניינים האלה של גן עדן וגינם וחיבוט הקבר וכל הנושאים המסתעפים. יש כאזכורים, כרמזים, אפילו בדברים מפורשים, אבל בנקודות, לא כנושא רחב בפני עצמו. חכמים העלימו את זה, למה? כי ישנם אנשים שהלב שיכול להישבר כשלומדים את הברייתות האלה. חכמים לא ראו לנכון, ראו לנכון לא להעתיק את זה בתוך הבבלי והירושלמי. אף על פי שוודאי, גם זה ניתן לנו ממשה רבנו מסיני, והזוהר הקדוש מעריך לבאר את העניין של חיבוט הקבר. פעמיים להדיה, הזוהר הקדוש דורש את זה גם בפרשת ויקהל, בדף קוף צדיתת, גם בזוהר נסור, בדף קוף חבב, הזוהר מעריך לבאר את הנושא של חיבוט הקבר, ואחריו, כל רבותינו המקובלים ובראשם רבנו הארי במקומות רבים, ובעיקר הקדיש לזה המערכו בשער הגלגולים, שער שלם, הקדמה שלמה, פרק שלם. זה נקרא הקדמה חף ג' ישנם 40 הקדמות, שזה כמו 40 פרקים בשער הגלגולים, אז הפרק ה-23, זה נקרא הקדמה, הקדמה כף ג', שמה המערכו רבנו הארי העריך לבאר בטוב טעם ודעת, את כל הנושא הזה של חיבוט הקבר, ואנחנו נלמד אותו בעזרת השם, בעיון ובהרחבה גדולה, כמו שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו בעזרת השם. מה שחשוב לדעת, שיש הבדל עצום בין השיעורים שעכשיו אני אתן לכם, לבין השיעורים שנתתי על הסדרה של 8 שיעורים של חיבוט הקבר. אחד ההבדלים הבולטים ביותר, מלבד ששם דיברנו על זה בכלליות, ופה נדבר על זה בפרטיות, שם לא הזכרנו את הדברים המפחידים, פה אנחנו כן נשתדל להזכיר את הדברים המפחידים.
ועוד הבדל, והוא ההבדל העצום, ששם כשדיברנו, דיברנו על הנושא של חיבוט הקבר בפני עצמו. אבל כשאנחנו נלמד את הברייתא של מסכת חיבוט הקבר, נראה שפרק ראשון למשל, הוא בכלל לא עוסק בעניין חיבוט הקבר. אז ניתן תקציר על כל החמישה פרקים. בעצם הפרק הראשון, הוא מדבר על איך המלאכים באים לאדם קודם הסתלקותו, ומודיעים לו שהגיע הזמן שתם זמנו פה בעולם הזה, והוא צריך לקפל ציוד. בפרק הזה נלמד כמה מלאכים באים, מי הם אותם המלאכים, מה טיבם של המלאכים, מה תפקיד של כל מלאך ומלאך. בהמשך אנחנו נראה בפרק הזה את כל הנושא של מלאך ההוא. כשאני אגיד מלאך ההוא, הכוונה מלאך המוות, בר מינן. המלאך ההוא, נלמד עליו איך הוא מגיע לאדם, באיזה צורה האדם מסתלק, ההבדל בין פטירת הצדיקים לבין פטירת הרשעים, יש הבדל עצום בסוג הסתלקות המיטה. ישנם כמה וכמה סוגים בצורת ההסתלקות של האדם, לא דומה הסתלקות של אדם צדיק לאדם רשע, לא דומה הסתלקות של אדם שנהרג על קידוש השם, לבין אדם שבר מינן נהרג על ידי רצח. אדם שנהרג על ידי רצח, זה לא היה מלאך המוות שהרג אותו, גם בו אנחנו נעמיק חקר ונדון ונראה. מזה נסתעף, מהו אותו החרב של המלאך ההוא, באיזה צורה היא נראית, כמה הגודל שלה, למה הצורת המיטה חייבת להיות על ידי המלאך המוות, ונלמד האם מלאך המוות הוא רע, או שהוא מלאך טוב, והוא רק עושה את התפקיד שלו, ולעתיד לבוא המלאך הזה יהפך להיות מלאך של טוב. כל זה רבותיי, עד החותמת והכתיבה שאדם כותב וחותם, כל זה בעזרת שמלמד בפרק ראשון. אחר כך בפרק השני, כבר זה מתחיל בעצם לדבר על הנושא של הדין הקבר, על המכות שהוא מקבל, כמה ימים דנים את האדם בחיבוט הקבר, מה הסיבה שאדם מקבל את החיבוט הקבר, זה בפרק ב'. בפרק שלישי אנחנו נלמד גם את מי אותם האנשים שנענשים בחיבוט הקבר, מהם הסגולות שחז"ל אומרים בברייתא במסכת חיבוט הקבר בפרק ג', מהם הסגולות להינצל מחיבוט הקבר, והאם הדין של דין הקבר הוא יותר קשה מגיהנם, או גיהנם יותר קשה מדין הקבר. זה הנושא שאנחנו נלמד בפרק ג'. בפרק ד' אנחנו נתעסק בעניין של מה ההבדל בין הבהמה לבין האדם. אין כלפי האיסורים שאדם סובל פה בעולם הזה, ואין לגבי שעת ההסתלקות של האדם. ופרק ה', שם אנחנו נלמד את הדברים שהקדוש ברוך הוא אומר לאדם בשעת הדין, כל העניין של המלאכי חבלה וכדומה. זה מה שאנחנו נלמד בעזרת השם בחמישה פרקים האלה. כמובן שישנם עוד פרטים, אני רק נתתי לכם את הנושא בכללות של הברייתא. אז עד כאן רבותיי, זה היה מילת המפתח. בדרך כלל המפתח הוא ארוך יותר אצלי, הפעם המפתח, לקחתי מפתח שוודי קטן, לסכם לכם את העניין של הברייתא הזו. יש עוד קטע אחד שהוא לא נכלל בתוך הברייתא של מסכת חיבוט הקבר, שבעזרת השם גם אותו, אחרי שנשלים אם ירצה השם את כל הסדרה הארוכה הזו של השיעורים, לעניות דעתי זה יהיה מינימום איזה 8 שיעורים יהיה על הנושא הזה, מינימום, אם לא יותר. ואחר כך, בעזרת השם אחרי שנשלים את זה, ישנה עוד פרק אחד שמובא באוצר המדרשים, עוד פרק אחד שהוא מבית מדרשו של רבי יצחק בן פרנח, שיש לו עוד גרסה בעניין של חיבוט הקבר, אז גם, בלי נדר, גם אותו, גם את הפרק הזה אנחנו נלמד. ביחד זה יצא לנו 5 פרקים של מסכת חיבוט הקבר, ועוד פרק נוסף שיש לנו אותו גם כן מאוצר המדרשים, שהובא גם בבית מדרש. אז זה רבותיי, זה הברייתא של חיבוט הקבר פרק א'. אני אקרא קודם כל את פרק א', ככה אנחנו נעשה בלינדר בכל הפרקים. הפרק הוא קצר, כל הפרקים שאני מדבר הם פרקים קצרים, אבל דברי תורה הם פרים ורבים, כמו שגמרא אומרת בחגיגה ג' עמוד ב'. כשאנחנו נעמיק חקר מדברי רבותינו, איך נראה מה הבבלי אומר, מה הירושלמי כותב, מה הזוהר הקדוש, מה רבנו הרים, רבותינו הראשונים התעסקו בסוגיות האלה, והעריכו לבאר, ובפרט
הראשית חוכמה, רביהו דיווידש, בשער היראה, בפרק י"ב, המערכו בשער הקדושה, ועוד גאוני עולם שהיה אכפת להם לבאר ולברר את הנושא הזה בשביל שאדם מקבל קורטוב של יראת שמיים. כי הדבר הזה של יראת שמיים זה יסוד האדם. ואי לכך, תדעו לכם, תמיד אני משתדל לכוון בזה, אני מקווה כל יום שאני הולך למקווה, אחד הדברים שאני חושב בשעה שאני טובל, דע לך, בסוף את כולם מטבילים. דע לך, כולם בסוף טובלים במקווה, כולם בסוף רוחצים אותם, דע לך, אתה מתרחץ, תזכור את יום המיטה. אתה טובל, תזכור את יום המיטה. יש לנו כל כך הרבה דברים לעורר את עצמנו ביראת שמיים, כמה זה חשוב שאדם יעורר את עצמו ביראת שמיים? כי טובה מרדות אחת בליבו של אדם יותר מכמה מלכויות. ויש גרסה ממאה מלכויות. ככה הגמרא מביאה בראש פרק כמה דברכות. אז זאת אומרת, מרדות אחת בליבו של אדם, שאדם מעורר את עצמו לתשובה. איך אומר רבנו יונה? אם לא יעורר האדם את עצמו, מה יועילו המוסרים? אתה יכול לשמוע שיחות מוסר, אתה יכול ללמוד ספרי מוסר, הכל אתה יכול לעשות. אבל אם אתה לא תעורר את עצמך, לא יעזור שום דבר. זאת אומרת, זה עכשיו הלימוד שאנחנו לומדים כולם, זה טוב לנו. זה, אם אנחנו נרצה, ואנחנו רוצים, זה יעורר את ליבנו להשתנות לטובה, ולעשות את רצון השם. וזה העיקר. ולכן זו הסיבה, בגלל שאני כתבתי על זה חיבור, ואז כיף לי למסור לכם על זה, ודברי תורה הם פרים ורבים, גם העיקר, העיקר העיקרים זה בשביל שיהיה לנו יראת שמיים, זה הטעם למה אני בחרתי ללמוד איתכם את הברייתא הזו. אז בואו נראה רבותיי את פרק א', מסכת חיבוט הקבר פרק א'. כיצד אדם מת, באים עליו מלאכים, אחד ממלאכי השרת, ואחד ממלאכי המוות, ואחד סופר, ואחד שממונה עמו. ואומר לו, קום, הגיע קיצך. אומר להם, עדיין לא הגיע הקיצי. מיד פותח את עיניו ורואה מלאך אורכו מסוף העולם ועד סופו. מכף רגלו ועד קודקודו מלא עיניים, לבושו אש, כסותו אש, כולו אש, וסכין בידו, וטיפה של מרה תלויה בו, ממנה מת, ממנה מסריח, ממנה פניו מוריקות, ואינו מת עד שרואה הקדוש ברוך הוא בעצמו, שנאמר, כי לא יראני האדם וחי, בחייהם אינם רואים, אבל רואים במיטתם, שנאמר לפניו יכרעו כל יורדי עפר. מיד מעיד על עצמו כל מה שעשה בעולם הזה, והוא מעיד והקדוש ברוך הוא חותם, אם צדיק הוא, מוסר נפשו לבעליו, אם רשע גמור, מקשה עורפו ומגביר יצרו. מכאן אמרו רבותינו זכרונם לברכה, אפילו בשעת פטירתו של אדם רשע, יצרו מתגבר עליו. רבי אליעזר בן יעקב אומר, כשם שמקשה עורפו בעולם הזה, כך מקשה ליבו בשעת פטירתו שעומד בדין, שנאמר, רשע יראה וכעס. בשעת פטירתו של צדיק מה הוא אומר? הצדיק עבד. ובשעת פטירתו של רשע מה הוא אומר? ובליעל כקוץ מונד. עד כאן רבותיי, זה נוסח הברייתא של מסכת חיבוט הקבר פרק א'. כיצד אדם מת? אומרת הברייתא. מה זה כיצד אדם מת? הברייתא עכשיו באו רבותינו לבאר איך ההסתלקות של האדם מהעולם הזה. אדם נולד בעולם, יש לו נשמה חלק אלוקא ממעל. אלוהי נשמה שנתת בי טהורה. אתה וראתה, אתה יצרת, אתה נפחת בי, ואתה משמרה בקרבי, ואתה עתיד לתלה ממני ולהחזירה בי לעתיד לבוא. זה נוסח שאנחנו מברכים אותו כל יום, שתקנו לנו אותו אנשי כנסת הגדולה, כמו שהגמרא מביאה בפרק הרואה במסכת ברכות דף סמך עמוד ב'. זאת אומרת, הנשמה האלוקית היא זו שמפעפעת באדם, כמו נר. אומר הזוהר הקדוש, הנר, אם אתה מדליק אותו, יש להבה שמהבהבת בו, הולכת ורוקדת, מרקדת באדם. אומר הזוהר הקדוש בפרשת פנחס, ככה גם כן הנשמה שיש בתוך האדם. הנשמה היא זו שמפעפעת בתוכנו, והיא זו שנותנת לנו חיים. על זה אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא בכל בוקר, איך שאנחנו מתעוררים. מודה אני, או בחצות לילה, מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שחזרת בי נשמתי, בחמלה רבה אמונתך. אדם מודה לבורא עולם שיש לו נשמה חלק אלוקא ממעל. מרן משוחרר כותב באור החיים מסימן נ"א,
שכמה אדם אומר כל יום את הזמירות, יאמר אותם בנחת, אבל את מזמור לתודה, יאמר אותו בניגון. יאמר אותו בשירה. זו הלכה בשולחן ערוך. מזמור לתודה, תגיד את זה בניגון בשירה. למה? אתה צריך להודות לקדוש ברוך הוא על כל הטובות והחסדים שעושה איתך. כי לא חלו רחמך. כי לא תמו חסדיך. רבותינו, הרשב"א כותב, שכאשר אדם אומר מודים דרבנן, מודים דרבנן. אומר, הוא משתחווה, מודים אנחנו לך. אומר הרשב"א, תשתחווה פעמיים. תקרא פעמיים, לא רק בתחילת המודים, אלא גם בסוף המודים, כשאתה אומר ברוך אל ההודעות, שוב גם כן אתה תודה, שוב גם כן תכרע. למה? כשאתה מודה לקדוש ברוך הוא ואתה מזכיר את העניין של ההודעה, אתה קורע לפני מי שאמר ויהיה העולם, לפני מי שנותן לך את החיים. איך הרב אלישיב עליו שלום אמר? באו, טיפלו בו, אמר, מאיפה הרופא? אמרו לו, מאמריקה. שאל אותם, איך אומרים תודה רבה באמריקה, באנגלית? הוא לא ידע. אז הוא אמרו לו, thank you. אז הוא לקח לו הרבה זמן, חזר. אמרו לו, כבוד הרב, מה זה, בבלי, ירושלמי, אתה חוזר על זה ככה כל כך הרבה פעמים? אמר להם, להודות לבן אדם, זה אך ורק בשפת האם שלו. אמרו לו, כבוד הרב, הוא גם מבין בלשון הקודש. דבר איתו בלשון הקודש, הוא גם מבין. אמר להם הרב אלישיב, זה יצלצל לו יותר בשפת האם שלו. אז אני רוצה, בגלל שהוא טיפל בי, אני רוצה להגיד לו את ה-thank you, את התודה רבה בשפה שלו, שיותר יצלצל לו. ולכן, כולנו מודים לקדוש ברוך הוא בכל יום שלוש פעמים, על ניסיך שבכל יום עימנו, ועל נפלאותיך וטובותיך שבכל עת. וכאן הברייתא פותחת ואומרת, כיצד אדם מת? הלא הנשמה הייתה מפעפעת בקרבי, בקרב של כל אחד ואחד מאיתנו, יש נשמה שהיא מפעפעת בנו. על ידי הנשמה יש לנו כוח הראייה, על ידי הנשמה יש לנו כוח הריח, על ידי הנשמה יש לנו כוח הדיבור, על ידי הנשמה יש לנו כוח השמיעה, על ידי הנשמה יש לנו כוח המישוש. כל החושים שלנו, במה הם תלויים? בנשמה. ברגע שחס ושלום הנשמה מסתלקת מהאדם, וואלו, אין כלום, זהו, אין שום דבר. לכן הברייתא אומרת, איך יכול להיות? אדם היה חי, הלך, בא, היה איתנו, חזר איתנו, איך פתאום הוא נעלם מאיתנו? כיצד אדם מת? הרי הנשמה היא מהיה והיא מפעפעת באדם, אז איך פתאום הנשמה מסתלקת? אומרת הברייתא, באין אליו מלאכי השרת. ויש גרסה, באים אליו מלאכי הרקיע. באים אליו מלאכי הרקיע. יש גורסים באים עליו, יש גורסים באים אליו. הרבה פעמים אות עין ואלף, אלפין עינין, עינין ואלפין הן מתחלפות, כי הן באותו מוצא, במוצא גרוניות. אלף, חטא והא ועין הן מתחלפות. בתלמוד, בהרבה מקומות רואים שאלף ועין הן מתחלפות. אז אותו דבר פה. באין עליו מלאכי הרקיע, או באין אליו, זו אותו משמעות. הקדוש ברוך הוא שולח מלאכים מעולם העליון להודיע לאדם שהגיע זמן קיצו, והוא צריך להחזיר את הנשמה שלו. למה? כי הנשמה היא לא שלך. הנשמה היא לא שלנו. הנשמה היא של בורא עולם, והרי היא נתונה באדם כפיקדון. כשהסתלקו בניו של רבי מאיר ביום שבת קודש, אומר המדרש משלי למד א', בא רבי מאיר בעל הנס לבית במוצאי שבת, בא בשבת, לא רואה את הילדים, אז היא העלימה ממנו, אבל מוצאי שבת אמרה לו אשתו ברוריה, שהייתה אישה חכמה, הייתה ביתו של רבי חמן תרדיון, כמו שכתוב בגמרא בעבודה זרת אף י' ח', והייתה אישה חכמה, ככה מוכח בגמרא בברכות אף י' עמוד א', תראו גם בעירובין ונג' עמוד ב' ועוד. אותה ברוריה בתוספת אפילו הביאו ממנה הלכות במסכת כלים. ברוריה אומרת לו, במאיר, אם עכשיו בן אדם בא הביא לך לשמור לו על החפצים, עבר זמן, אומר לך תחזיר לי, מה תעשה? בטח שאני אחזיר לו. אמרה לו, קדוש ברוך הוא נתן לנו פיקדון, שני בנים, כמו נדב ואביהו. ועכשיו הגיע הזמן שהחזיר לך, אנחנו עכשיו החזרנו לו את הפיקדון בשבת. שמע את זה רבי מאיר והבין
שילדים שלו יסתלקו, והצדיק עליו את הדין. זה עליה נאמר, חכמות נשים בנתה ביתה. זה ברוריה, אשתו של רבי מאיר, כמה אישה חכמה הייתה. אז הנשמה שהקדוש ברוך הוא נתן לאדם, היא נמצאת כפיקדון. ברגע שהגיע הזמן, אתה מחזיר את הפיקדון. יש היום בבנק, החזר הפיקדון. לא? אתה מחזיר את הפיקדון. לכן, באים המלאכים להודיע לו על כך. למה צריכים שהמלאכים יודיעו לו? יותר מזה. מה, יש דו שיח בין האדם לבין המלאכים? האם הכוונה שכל אדם יש לו שר למעלה? והוא השר שלו, הוא זה שמדבר עם המלאכים? או שבאמת כל אדם ואדם מדבר עם המלאכים? הפשטות של דברי הברייתא, שכל אחד ואחד מדבר עם המלאכים. אלא מה? זה לא מחייב שזה בהקיץ. זה יכול להיות בחלום. אבל אם חז"ל אומרים כך, ודאי זה כך. שכל אחד ביום ההסתלקות שלו, כשהגיע הזמנו להסתלק מן העולם, באים מלאכים העולם העליון ומודיעים לו על זמן ההסתלקות שלו. כלומר, הודעני השם כי ציו מידת ימי מי שדוד המלך ביקש מהקדוש ברוך הוא, והגמרא אומרת במסכת שבת בפלמד, שהקדוש ברוך הוא לא מודיע לאדם מתי הוא נפטר, הוא לא מודיע לאדם מתי הוא נפטר חודש לפני, שבוע לפני, אבל באותו יום, כמה רגעים קודם ההסתלקות, האדם יודע שהוא מסתלק. יש צדיקים שיודעים גם כן זמן רב אפילו לפני על זמן ההסתלקות שלהם, ובעזרת שהם בשיעור הזה, בשיעור הבא, אנחנו נראה כמה סיפורים גם מחז"ל וגם מאוד, איך שחכמים ידעו על יום ההסתלקות שלהם. איך זה יסתדר להתיישב עם דברי הגמרא, שהגמרא אומרת שהקדוש במסכת שבת הפלמד, שהקדוש ברוך הוא לא מודיע לאדם מתי קיצו. אנחנו בעזרת השם עוד ניישב את הקושייה הזו. אבל בכל אופן, זה העניין שהמלאכים באים להודיע לאדם. מה המטרה? למה הם מודיעים לו? פשטות הדברים, כי האדם יש לו נשמה, חלק אלו כממהל, וצריכים לנהוג כבוד בנשמה. זה לא מתאים לבוא ולקחת את הנשמה בפתאומיות. אז לפני שהאדם יראה את המלאך ההוא, קודם כל הוא רואה את המלאכים האלה, שכמה מספרם, לפי מה שלמדנו עכשיו, ארבעה. אחד ממלאכי השרת, אחד ממלאכי המוות, אחד סופר, ואחד שממונה עמו. ביחד יוצא ארבעה מלאכים. וככה כותב גם הגאון רבי אברהם אזולאי בספרו חסד לאברהם במען 50 נער א', לא כדברי הגאון רבי חיים פלאג'י בעיני כל חי, שכותב שהם שלושה מלאכים, תקף גם כן נגיע לעניין הזה. אז זאת אומרת, מה הטעם שהולכים המלאכים האלה להודיע לו? משום כבוד. וזה מתאים עם מה שהגמרא מספרת במסכת מועד קטן בדף כ"ח עמוד א'. הגמרא שמה מספרת שחכמי ישראל, כשבא המלאך ההוא ליטול את נשמתם, באו לקחת אותם, איך זה היה, באיזה צורה? אומרת הגמרא, רב ששת ביותו הולך בשוק, הגיע הזמנו למות. איך הגמרא אומרת במסכת סוכה נ"ג עמוד א', בסיפור של שני שומריו של שלמה המלך, כשבא המלאך ההוא ליטול את נשמתם, שלמה המלך אמר, חבל עליהם, למה ייקח אותם? שלח אותם ללוז, מקום שלא שולטת שם המיטה. ובפתח של השער, שם הם מתו. אז הוא ראה, שלמה המלך רואה את המלאך ההוא, הוא צוחק, אומר לו, מה אתה צוחק? אמר לו, רגלוי דבר איניש, ערבין לה. אומר, הקדוש ברוך הוא קבע לא רק איפה, לא רק מתי אדם ימות, אלא איפה אדם ימות. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא גם קבע להם איפה. אז אתה פשוט זירזת לי את העניין, שלחת אותם למקום בדיוק. אז אני בהתחלה תמתי, איך אני אקח אותם? הרי כתוב לי לקחת אותם במקום פלוני, בשער של לוז, אבל הם עדיין לא הגיעו ללוז. פשוט עזרת לקחת אותם. לכן אני צוחק. ככה הגמרא אומרת מסכת סוכה נ"ג עמוד א'. גם על הגמרא הזו יש הרבה מה להעריך.
בכל אופן, אז הגמרא שמה במסכת מועד קטן כ"ח עמוד א' מספרת שהגיע זמנו של רב ששת למות. ואיפה היה רב ששת באותה שעה? בשוק. בא מלאך ההוא ונראה לו לרב, לרב ששת. רב ששת אומר לו, וכי אתה מתנהג עימי כמו בהמה? שוק זה מקום של בית המטבחיים. בבית המטבחיים לוקחים בהמה, בית המטבחיים נמצא בשוק, לוקחים בהמה, שוחטים אותה שמה. האדם הוא חלק אלוק הממל. זה לא מתאים שאתה לוקח ככה כמו בהמה בשוק. אז מה תעשה? אבל הגיע הזמן, זמנה. אומר לו רב ששעת, בוא לבית, בצורה מכובדת, קרא קירת שמה, נגיד וידוי, נגיד כמה פיוטים, שהמסירת הנשמה תהיה בצורה מכובדת. כך הוא אומר לו. רב ששעת אומר למלאך המוות, כך תרצה לקחת את נפשי בשוק כפוגע בבהמה? בלשון תימה הוא אמר את זה. אלא בוא תוך ביתי וכהנה מעל מיטתי דרך כבוד. ככה מסביר רבנו הרש בן היתום, רבנו שלמה בן היתום, בפירושו למסכת משקיל, היה מגדולי רבותינו הראשונים. אז לפי זה הסברנו מה הטעם שהמלאכים באים לאדם להודיע לו על זמן ההסתלקות, עוד קודם שהוא רואה את המלאך המוות, שהוא רואה אותו מסוף, שהוא נראה מסוף העולם עד סופו, וכולו מלא עיניים, כמו שנלמד בהמשך. למה מלאכי השרת באים, למה ארבעת המלאכים האלה באים מעולם העליון קודם ההסתלקות? למה? משום דרך כבוד. כמו שלא מכובד לקחת את האדם באמצע השוק, כמו שרב ששת אמר, ככה גם כן לא מכובד לקחת את האדם בפתאומיות, פתאום. קודם כל, תודיע לו, אחרי שאתה מודיע לו, אולי יש לו גם זמן עוד להתעורר ולחזור בתשובה, או לעשות צוואת שכיב מרע וכדומה. לכן, מודיעים לאדם בצורה מכובדת קודם ההסתלקות. זה טעם אחד. טעם שני, אפשר לומר, גם לפי הסיפור שהגמרא מספרת במועד קטן כ"ח עמוד א' על רב נחמן. הגמרא אומרת שרבה היה בעת הסתלקותו של רב נחמן על ידו. זה, תמיד רואים את זה בדברי חז"ל, שבדרך כלל החכמים, אדם לא אוהב להיפטר לבד. הוא אוהב שהאנשים הקרובים אליו, אם הוא תלמיד חכם, הוא אוהב שהבנים שלו והתלמידים שלו נמצאים על ידו. ואם הוא סתם אדם פשוט, הוא גם אוהב שהוא נמצא בקרבת ביתו. אני יכול להגיד לכם שעשרות אנשים אמרו לי שביום ההסתלקות של ההורים שלהם, וההורים שלהם היו או בצורה חלשה, או רגילה, או חולים וכדומה, או שבאו לביקור בבית אחרי תקופה שהיו בבית חולים, ואמרו, אנחנו רוצים להישאר בבית, אל תוציאו אותנו. ופתאום ראו את ההורים שלהם, את האבא נגיד בר מינן קורס, הם חשבו שהם יכולים להציל, הזמינו אמבולנס, לקחו את האבא או את האמא לבית חולים, ושם האדם נפטר. ולא הבינו שהסיבה שהאבא או האמא רצו לבוא לבית, זה בגלל שהנשמה שלהם הרגישה שהיא מסתלקת מן העולם. כי הזוהר הקדוש כותב בפרשת ויהי, בדף רשיות זין, רשיות חט, הזוהר כותב ש-30 יום קודם ההסתלקות, יש אומרים 40 יום קודם, אבל בזוהר הקדוש כתוב 30 יום קודם ההסתלקות, הנשמה של האדם מרגישה שהגיע זמן קיצה. בעזרת השם עוד נגיע לזה, אבל לא בשיעור הזה. והיא לכך, האדם חפץ להיפטר מן העולם במקום שהוא היה הכי נוח לו. אגב, יש בזה גם נפקמינות הלכתיות, בין אם האדם מסתלק באותו בית שיושבים בו שבעה, לבין אם הוא מסתלק בבית חולים. זה נפקמינה גם לעניין שאבל, האם מותר לו לצאת מפתח ביתו, שבדרך כלל אם המת, הוא לא מת באותו בית, אז יותר קל ההלכה הזו. לא שהיא יותר גורף, אבל זה יותר קל. למה? כי במקום שהנשמה הייתה, בפשטות הדברים, שמה הנשמה באה כל השבעה ימים. לכן ישנה חשיבות מיוחדת גם על מקום ההסתלקות. מורבי שיבדל לחיים טובים סיפר לי על הרב יוסף וולטוך, עליו השלום, שהרב יוסף וולטוך אמר להם שהוא חפץ ללכת למערת האידרה. ולא הבינו התלמידים למה. ואחר כך הבינו ששם הוא רצה להיפטר.
והלך למערת ההידרה, התפלל, היה בריא, התפלל, שמה נפטר. רצה להיפטר במקום של רבי שמעון מחמריו, איפה שהתגלו סודות התורה. הרב לפקוביץ', עליו השלום, רב מיכל יהודה לפקוביץ', כותב בצוואה שלו שהוא מבקש שאם הוא יהיה חולה ולא ירגיש טוב ויגיע קיצו, הוא מבקש להיפטר בתוך החדר בבית, בחדר הלימוד שהוא היה לומד תורה. הוא אומר, כי הנשמה תצא יותר בנקל במקום ששם הוא ישב ולמד תורה ועסק בתורה ועבד את הקדוש ברוך הוא. אבל הגמרא אומרת, בתענית י' א' וחגיגת את ז' קורות ביתו של אדם, מעידין עליו. יש לזה התייחסות בזוהר, מי זה נקרא קורות ביתו של האדם. אבל ככה כתוב בגמרא, קורות ביתו של אדם, הפשטות זה הקורות ממש, שהם ראו. למה כתוב בפסוק, אבן מקיר תזעק וחפיס מעץ יעננה. לכן, הגמרא מספרת שם, במועד קטן כפחית עמוד א', שרבה, לכן זה הסיבה למה היו חכמים, שאנשים שעדיפו תמיד להיות במקום באווירה נקייה. גם חשוב שהחדר שבו המת הולך להיפטר מן העולם, חשוב שהחדר יהיה נקי. או מבוסם, או... לא, שלא יהיו בו לכלוכים. הרב יעקב יוסף עליו השלום, היה גוסס במשך כמה שעות בר מינן. ואמרו לו, אבא, מה? אמר להם שהוא לא ייפטר מן העולם, עד שהרב עדס יהיה בריא, יבוא פה, יבוא אצלו להיות איתו בשעת הפטירה. והרב עדס, כבר הרב יעקב יוסף סיכם איתו את זה, עוד לפני. והרב יעקב יוסף עליו השלום אמר, בשיעור שלו שהוא מסר בספירת העומר, הוא אמר לפני הסתלקותו, הוא אמר שהוא לא יודע, שהתפללו עליו, כי הוא לא יודע אם הוא יספיק לספור את כל ה-49 יום. וככה היה באמת, שהוא לא זכה. ואז הוא דן במי שיודע שהולך למות מן העולם, האם מותר לו לברך מההתחלה את כל 49 יום. הוא אמר שיש לו סימן מהשמיים שלא נשאר לו להיות יותר מ-30 יום. ככה פרסמו אז. לפני, בערב פסח, זה היה כתוב, זה היום שעשו לו. באמת, ראש חודש אייר, הלך להביא את המשיח. היה ערב שבת. אתם רואים, זאת, עכשיו, למה רב עדס לא בא? סיכם איתך רבי יעקב יוסף, למה אתה לא בא? הוא למד תורה עד מאוחר, ונרדם. אז לא, הלכו אליו לחדר להעיר אותו. אמרו לו, הרב יעקב יוסף מחכה לך. שתעשה מעמד קדושת השם. השם הוא אלוקים, שמע ישראל, השם מלך. תעשה קבלת מלכות שמיים. הגיע הרב יעקב עדס, עשו קבלת מלכות שמיים, ומסר הרב יעקב יוסף את נשמתו, שבק חיים לכל המנוחתו עד. תראה מה זה. אז אנשים, לפעמים זה צער גדול. רוצים שתבוא, אז תבוא, תהיה. זה זכות גדולה מאוד. אדם שנמצא במקום שצדיק נפטר מן העולם, באותה שעה יכול לקבל פי שניים מרוחו. פי שניים מרוחך. זה בסוד אלישע שזכה וביקש מיליון נביא פי שניים. אבי רכב ישראל ופרשם. אז הגמרא מספרת במועד קטן כפחית עמוד א' שרב נחמן לפני הסתלקותו, מי היה איתו באותו שעה? רבה. רבה היה מאוד מקורב לרב נחמן, אז הוא היה איתו בשעת ההסתלקות. אז רבה הרגיש ככה, אתה יודע, תלמיד, אבל תלמיד שמרשה לעצמו. לא כל תלמיד מרשה לעצמו לשאול כל דבר את הרב. יש דיסטנס. אבל יש תלמידים, אתה יודע, הם מרגישים שהם חופשי עם הרב, אז הם שואלים הכל. אז הוא אומר לרב, רב נחמן, כבוד הרב, אני מבקש שאחרי המאה ה-20 שאתה עולה למעלה, תודיע לי מה העניין שלך, איפה אתה, באיזה עולם אתה נמצא, איך היה הסתלקות עם מלאך המוות? פחדת, לא פחדת? איך היה צורת המיטה? אחרי ישראל רוצים לדעת הכל. המראה אומרת, ברכות סמכת עמוד א', מגילה כפחת עמוד א'. תורה היא, וללמוד אני צריך. טוב, והנה עבר זמן. המאמן מגיע לרבה. אבל שאלת איפה אני נמצא? מה העולם שכולו טוב? שאלת איך היה צורת ההסתלקות? אמר לו רב נחמן, המיטה, צער המיטה היה קל שבקלים.
כמשחל בינתא מחלבה. יש פה כוס של חלב. בפנים הייתה שערה שחורה. אז כמו אתה מוציא שערה מתוך כוס של חלב, ככה זה היה הסוג של נטילת הנשמה. גמרא קורא לזה בברכות ח' עמוד א', זה נקרא מיטת נשיקה. זה נקרא מיטה קלה. אז רב נחמן זכה שהמיטה שלו הייתה כמשחל בינתא מחלבה, כמו שמושכים שערה מתוך חלב. בא רב נחמן, נתנו לו רשות מהשמיים לדבר. זה לא אומר שאם אתה התחייבת למת להגיד, יש על זה דיון ביורה דעה בקוף עין ת', האם מותר לאדם להשביע את המת, לתת לו תקיעת כף ולהגיד לו, אני משביע אותך שתבוא אליי אחרי הפטירה ותגיד לי מה קורה שם למעלה בעולם העליון. יש על זה דיון בהלכה בסימן קוף עין ת' ביורה דעה, האם יש בזה איסור של דורש של המתים. ככה דן מרן הבית יוסף בסימן קוף עין ת'. פה זה לא נצרח השאלה הזו, למה? כי רב נחמן נתנו לו רשות מהשמיים לבוא ולהגיד לרבה. אז ביקש ממך רבה לבוא, אמר לך, אמרת לו. עכשיו רב נחמן מוסיף מעצמו דבר שלא ביקש אותו רבה. ואז אומר לו רב נחמן דבר מזעזע. אומר לו רב נחמן, אילו היו נותנים לי רשות מהשמיים ואומרים לי, חביבי, רד למטה שוב לעולם הזה, ואני אתן לך, אומר הקדוש ברוך הוא, אני אתן לך רב נחמן להיות כמו שהיית חי פה בעולם הזה. למדת תורה? גם עכשיו תלמד תורה. מצוות, מעשים טובים. פשטות הדברים, מה כל אחד מאיתנו היה לכאורה אומר? לכאורה כן. אם הגרא בכה על ציצית, ואם התנא כותב בפרקי אבות, יפה שעה אחת של תורה ומעשים טובים בעולם הזה, מכל קורות רוח בעולם הבא, כי כל רגע אחד פה בעולם הזה שאנחנו רואים באמת ללמוד תורה, ולוותר בבית, ולעשות מצוות, ולעבוד על המידות שלנו, זה עולם ומלואו. קורה, היינו כולנו רוצים לחזור לעולם הזה. רב נחמן אומר לו, הגם שחיי העולם הזה יכול לקנות בהם תורה, מצוות ומעשים טובים לזכות בהם לעולם הבא, אינני רוצה לחזור שוב לעולם הזה. הוא לא רוצה לחזור. למה רב נחמן? שתי מילים הוא אמר, דנפיש ביעטותה. יש ריבוי של אימה ופחד. ממי? רש"י כותב, האימה הגדולה ממלאך המוות. רש"י במועד קטן כתב יד, כ"ח עמוד א' כותב, ביעטותא דמלאכה שלא ימיתני פעם אחרת, אף על פי שלא ציערני. הרי הוא לא ציער אותו. מה אמרנו מקודם? כמשחל בינתא מחלבה. בכל זאת דע לך שהפחד ממלאך המוות הוא פחד עצום. אפילו כמי שחלבין את המחלבה הזה, שזה מיטת נשיקה ורק צדיקים, ומי זוכה לזה? דע לך שגם זה מפחיד. אני הייתי לא פעם ולא פעמיים, אפילו בילדותי הייתי, יחד עם מרן הראשון לציון, הרב מרדכי אליהו, תמיד הייתי משתחל אצל הרבנים. ואני זוכר עד היום, גם נכנסתי לתוך הטהרה של סבא שלי, הייתי בן 12, גם נכנסתי לטהרה של הרב ססון מזרחי עבדול עזיז, עליו השלום. הייתי ילד, בן 10. השתחלתי, 11. השתחלתי. ועוד כל מיני פעם, וגם מקרוב הייתי בר מינן, שלא תדעו מצרות. כמה וכמה פעמים בחדר טהרה, שהייתי צריך להיות, אני הייתי. אתם יודעים איזה פחד עופף אותך? אני אחרי כמה שנים שלא הייתי בחדר טהרה, ולא התעסקתי עם מת ולא כלום, אני אומר לכם, אני כמה שבועות, לא ימים, כמה שבועות פחדתי להרהר, להרהר, לא אומר לכם לעשות, להרהר, כלום, שום דבר, לא דברים בטלים, כלום, יראת השם כל היום, פשוט, לא הצלחתי לישון, לא חול, לא שבת, ויותר מזה, דברים שלא יכול להגיד עוד. ביני לבין קונים. למה יש פחד? אתם יודעים למה יש פחד שאדם נמצא ליד מת? לא בהלוויה. הלוויה זה לא פחד כל כך. זה, תיקח, ייתנו לך לרחוץ את המת, לקחת צינור, לשטוף לו, להוציא חוץ מכבודכם את כל הלכלוך, נקות לו את הראש, מהראש, מסבנים אותו, מנקים אותו, אומרים פסוקים, פסוקים של שיר השירים, כל מיני. זה לא דבר של מה בכך תארת המת.
יש לי הרבה הרבה מה להגיד לכם על נושא טהרת המתים. אבל לא, אז לא במסגרת של השיעור עכשיו. עכשיו אנחנו מבארים את הברייתא של מסכת כיבוד הקבר. אבל בעזרת השם, יש הרבה מה לדבר בזה. אני אומר לכם, חברה קדישה, שישבתי איתם, והם ישבו איתי, ויש כמה אנשים שנמצאים בחדר טהרה, שפעמים שמתקשרים אליי, אפילו יום-יום, לשאול אותי דברים. מה לעשות? איך לעשות? מה כתוב בהלכה? מה כתוב בקבלה? איך צריך לעשות? איך צריך להתנהג? לא תמיד בכל דבר אנשים יראים, ויש אנשים שהם חדשים, עד שמתקבלים, עד שנכנסים, לא כולם מומחים, כמה עד שמיים צריך. רבי נפתלי מרופשיץ ראה שהוא צריך חיזוק מיראת שמיים, הוא פחד מהיצר הרע. ישר הוא הלך, החברה קדישה אמר, אתם יכולים לקבל אותי? הוא בזה, הוא דרב. בדרך כלל לא מקבלים אנשים, צריכים פרוטקציה. תדעו לכם, המקום הכי קשה להתקבל זה לחברה קדישה. אני לא אומר לכם סתם. יותר קל להיות, לא יודע מה, מה שתרצו, פה במדינה, מאשר להיות בחברה קדישה. אבל זה לא מהיום, זה דבר עתיק, עתיק. הוא קיבלו אותו. אחרי יומיים, הוא חזר לבית. אמרו לו, תלמידים כבוד הרב, מה קרה חזרת? אמרת יראת שמיים? אמר, כן, כשהייתי שם, ראיתי שהבלם, זה שהאחראי שם במקווה, צוחק עם החבר שלו, מדבר איתו בדיחות, בזמן שהמת נמצא לידה. אומר, אמרתי, אם העצר רע הגיע גם לשם, אז אני כבר שותק. אני יכול להעיד שבכל המקומות שאני הייתי, בכל הפעמים שאני הייתי ונוכחתי, אני לא חושב שזה היה בגלל שאני הייתי שם. אולי זה גם השפיע עליהם. דיברו בדרך ארץ, ביראת שמיים, ברגישות, ובר מינן אם זה מת אחר מת, וישנם אנשים של משפחות שמחכים לקבל את המתים שלהם בר מינן. כמה רגישות צריך? כמה בן אדם לחברו? כמה כבוד המת נצרך? לא בחינם, הגאון המקובל רבי ישוע בסיס, רבה של טוניס, הגאון עצום ומקובל גדול, שזכה לגילו אליהו, לא פעם ולא פעמיים. רבי ישוע בסיס, כשראה אנשים קברנים, תמיד היה קם בפניהם. כבוד הרב, למה אתה קם בפניהם? אנשים פשוטים, החברה קדישה. אמר להם, אלה הקדושים, אלה הצדיקים, אלה מקבלים את הנשמה שלה, אלה מוסרים את הנשמה, מקבלים את הבן אדם, רגע אחד לפני שהוא הולך לעולם העליון. אז אני אמרתי כמה פירושים, למה יש מורה ויראה בשעה שאדם נמצא על יד מת. אתם יודעים למה? כי אנחנו נלמד פה בפרק הזה, הזוהר מעריך בו בכמה מקומות, גם המדרש במדבר רבה י' ד', כי לא יראה לי אדם וחי. ואדם בשעת ההסתלקות שלו זוכה לראות את השכינה. וכיוון שהוא ראה את השכינה, אדם ראה את השכינה, נשאר עליו עכשיו רושם של קדושה, זה לא מסתלק מאיתו, זה הולך איתו ביחד לקבר. זכה לראות את השכינה, אתה יודע מה זה? ומורה, מה אנחנו קוראים בהגדה של פסח? ומורה גדול זו גילוי שכינה. כשיש גילוי שכינה, יש יראה. לכן כשאתה נמצא בחדר טהרה על יד המתים, יש לך יראה. ובנוסף לזה, כיוון שהאדם עכשיו הולך למסור דין לפני הקדוש ברוך הוא, ובנוסף לזה שיש שבעה דינים, כמו שהזוהר הקדוש כותב, בין שעת ההסתלקות, אז חיבוט הקבר זה סך הכל הדין, זה הדין הרביעי, יש אבל עוד שלוש דינים לפני כן. אז דיברנו על זה פה, עשינו על זה שיעור של כמה שיעורים עשינו פה על שבעת הדינים. אז בכל הנושא, כיוון שיש עוד לפני כן דינים, אז הוא עכשיו, יש עליו מלאכים, יש זה, אז יש מורה, יש יראה לאנשים. אתה יודע מה זה בר מינן לקבל פתאום יום אחד, התקשרו אליי, 12 בלילה, מוצאי שבת, תעשה טובה, תבוא, תעזור לנו בחברה הקדישה. עכשיו, נו, לגמול מבלי קברים בקסרי של אחתיך, פעם בכמה זמן אני הולך, זה מוסיף לי יראת שמיים. אבל הם נהנו מהרעיון, אז הם התקשרו אליי כל שבוע, אז אחרי כמה שבועות, אני אומר, עכשיו אני לא יכול. אני באמצע ללמוד, אני לא יכול. אבל כמה פעמים אני הלכתי. אני הולך, פעם בכמה זמן אני הולך. עושה יום אחד, ותעשה תורה שלוש מתים במדינה. מה? ילד קטן, אתם בן 12, אתה יודע מה לראות כזה דבר? אני אומר לכם, זה מזעזע. זה מזעזע לראות כאלה דברים. שלא תדעו, בר מינן. אני אומר לכם, אם אני
חשבתי עוד לפני שנכנסתי איך זה יכול להיראות. הרי שנכנסתי, וואו. וחטאתי נגדי תמיד, שיביתי השם לנגדי תמיד. ריבונו של עולם, לעשות רצונך, אלוהי, חפשתי בתורה אותך בתוך מאי. רוצה לנצל את הזמן, רוצה ללמוד יותר, רוצה להתפלל יותר. זה אם אתה הולך במטרה כזו. אם אתה הולך במטרה של עבודה. אני הלכתי שלא אמינת לקבל פרס. שום דבר. כלום, חס ושלום. אבל זה הפרס הכי גדול שיש. שאם נהיה לי מזה קורטוב של יראת שמיים, ונהיה לי מקפצה לקום מוקדם, ולהתפלל בחשק, ולשמור את העיניים, וללמוד תורה לשם שמיים, ולהבין שכל העולם הזה עריי, וכל הכבוד הזה זבל אחד גדול, ו... אז זה שווה הכל. שווה כל הון שבעולם. אז אומרת הגמרא שמה, דנפיש ביעטותה. אז מה זה נפיש ביעטותה? אומר רש"י, פחד ממלאך המוות. רב נחמן. מפחד, בעולם העליון הוא נמצא, הוא אומר לרבה, אני מפחד לרדת לעולם הזה שוב, בגלל שאני... מה של מלאך המוות. אבל תשמע, זה כמי שחלפין את המחלבה. אף על פיק. תשמע, לא היה צער, אבל משהו היה. תשמע, מלאך מלא עיניים. הוא לא רוצה לראות את זה. מגיע, מה נקרא? רבנו חננאל אומר, אמתו של מלאך המוות גדולה היא עד מאות. אז גם רש"י אצלנו, וגם רש"י בכתב יד, וגם רבנו חננאל, כולם מסבירים, מה זה לנפיש ביעדותה? למה רב נחמן לא רוצה לחזור שוב לעולם הזה? כי הוא מפחד מהמלאך ההוא. אבל, רבנו שלמה בן היתום, מרבותינו הראשונים, הוא מסביר פירוש אחר. הוא אומר, דנפיש ביעטותה, לא של המלאך. דנפיש ביעטותה מהעולם הזה. ככה הוא אומר. לפי שרבות אנחותיו ואמותיו וביעטותיו. אבל אתה יודע מה זה לעבור את העולם הזה? כל העולם כולו גשר צר מאוד. גשר צר מאוד, גשר צר מאוד, כולו ביחד, כל העולם כולו, גשר צר מאוד, גשר צר. מה זה גשר צר? גשר צר זה כמו האלה שעושים בספר של גינס. לוקחים אותו חוט, חוט דק, מעל הרי... אני יודע מה, איזה ערים גדולים יש? ההימלאיה. ההימלאיה. איפה זה נמצא? האברסט. הודו. אומר, יש לך שם חוט. שם מאות מטרים. אתה יודע, מי מצליח לעבור שם? זה בדיוק העולם הזה. זה בדיוק העולם הזה. זה המשל העולם הזה. כל העולם כולו גשר צר מאוד. אז אם הוא גשר צר מאוד, והיצר הרע עומד ברגע אחד להפיל, אז מה אני אעשה? והעיקר לא לפחד כלל. ללכת בדבקות ובאמונה בקדוש ברוך הוא, וכל פעם להסתכל, הנה אני מתקדם. הנה אני מתקדם. הנה אני מתעלה. הנה אני מתעלה. ככה אדם צריך כל החיים שלו לדאוג על עצמו. לפי זה רבותיי, הסברנו פירוש על נכון. למה מלאכים באים? אמרנו שיורדים ארבעה מלאכים לבקר את האדם. להודיע לו שהגיע הקיצו. אתה יודע למה באים המלאכים האלה להודיע לו? כי היות ובראות האדם הסברנו שאדם רואה את מלאך המוות בר מינן אמתו גדולה. הקדוש ברוך הוא לא רוצה להפיל את האדם. טוב השם לכל ורחמיו על כל מעשיו. אז קודם כל יורדים ארבעה מלאכים. מודיעים לו ואחר כך לא נוטלים את נשמתו. עלה בידינו רבותיי כבר שני פירושים. פירוש אחד הסברנו למה באים המלאכים להודיע לו שהגיע הקיצו. כבוד לנשמה. פירוש שני, לא רוצים להפעיד את הבן אדם. הקדוש ברוך הוא מלך טוב, הוא לא רוצה להפעיד את האדם. פירוש שלישי, ביארנו בסייעתא דשמיא. אם נסביר שאחד מאותו ממלאכי השרת, הוא בעצם בא לכתוב את הדברים הטובים שאדם עשה, וכך כותב רבי אברהם אזולאי, הרי
ברגע שאדם מסתלק, באים מלאכים בעצם לשמור את נשמתו. ישנם כל מיני שבילים, כל מיני דרכים למעלה בעולם העליון. שתגיע באמת למקום הנכון. פה יש לך ווייז, לוקח אותך לכל מיני מקומות. אתה כותב לו מיקום מדויק, בדרך כלל הוא לא טועה. היו כאלה, פעם נכנסו לג'ינין, פעם נכנסו לשם. אבל בדרך כלל הוא לא טועה. אבל שם למעלה, הווייז זה המלאכים שנבראו מעשיית התורה והמצוות שעשינו. אם אדם מתעסק בתורה ועסק במצוות ונשמר ממה שצריך להישמר, כל אחד יודע על מה אני מתכוון. אז הוא זוכר שנבראו ממנו מלאכי השרת והם מנתבים אותו למקום הנכון. אבל אם חס ושלום הוא לא שמר על עצמו ולא נשמר ולא עשה תשובה בר מינן, אז המלאכים מנתבים אותו בר מינן למקום אחר. לכן המלאכים באים להודיע לו בעצם, מה זה, מה הם באים להגיד לו? הם באים לנתב את דרכו. עלה בידינו רבותיי שלוש פירושים מה הסיבה שהמלאכים באים לאדם. אבל רבי אברהם אזולאי עליו השלום כותב בחסד לאברהם במעיין החמישי נהר א', ארבעה מלאכים צריך. את אחד ממלאכי השרת, שהוא מלאך של טוב, הוא בא לכתוב את הדברים הטובים שהאדם עשה. כל החיים. עסקת בתורה, עסקת במצוות. שמרת שבת, שמרת את העיניים, הלכת רק למקום איפה שהשם רוצה, התגברת. כל עסק התורה והמצוות שעשית, והלכת בדרך השם, מלאך טוב, בא עכשיו לכתוב את כל הדברים הטובים שעשית. המלאך השני, אחד מלאכי המוות בר מינן, שהוא מלאך של חבלה, הוא בא לכתוב את כל הדברים הרעים. אז זה אחד מלאך טוב ואחד מלאך רע. טעם אלו המלאכים, אומר רבי אברהם אזולאי, פשוט שהוא לכתוב טובה ורעה. לכך הם ארבעה כנגד ארבע אותיות של שם הוויה. ונגד המרכבה העליונה של כמה רגליים יש בה? ארבעה רגליים. הטוב מן הימין לכתוב זכויות. והרע מן השמאל לכתוב חובות. אחד צופר ואחד מונה, ואחד ממונה כנגד תפארת ומלכות. כלומר, לפי דבריו של רבי אברהם אזולאי, מה הטעם שהמלאכים האלה באים קודם ההסתלקות של האדם לומר לו שהגיע זמנו, שהגיע קיצו? הם באים בעצם לכתוב את החובות ואת הזכויות של האדם. אז אני הקשיתי על רבי אברהם אזולאי על הפירוש שלו קושיה עצומה. רבי יהודה הנשיא לימד אותנו במשנה בפרקי אבות פרק ב' משנה א', וכל מעשיך בספר נכתבים. פשטות הדברים, מה זה בכל מעשיך בספר נכתבים? שבכל לילה ולילה כשאדם מוסר את נשמתו למעלה לעולם העליון, הגמרא אומרת בברכות נ"ז, אחד מ-60 במיטה זה שינה, כשאדם ישן הוא מוסר הנשמה שלו עולה למעלה, הוא כותב, הוא חותם, יש כתיבה ויש חתימה. אז מה זה שרבי אברהם אזולאי כותב, שלמה באים ארבעה מלאכים עכשיו לכתוב את כל הזכויות שהוא עשה וכל החובות שהוא עשה? אם כבר נכתב כל לילה ולילה, לשם מה צריך עוד פעם ביום האחרון? אפשר להגיד בדוחק שהפירוש הוא שביום ההסתלקות הוא גם כן עשה משהו, אז הם באו לכתוב את היום האחרון. אבל זה דוחק, כי פשטות הדברים, ארבעה מלאכים באים, אם באמת הפירוש כדבריו, הוא מתכוון לא רק על היום האחרון, אם זה רק ביום האחרון, הוא היה צריך לפרש כזה דבר. וככה כתוב בזוהר הקדוש בפרשת וישב בדף קוף צדי א'. מרבי עושה בגין דייץ, צריך לילה ברנש להסתמר המחובון, ולהסתן עם עינה ולשמאלה, ועם כל דבר אלה לברנש, תמידך מחובוי כל יומה ויומה. והקד ברנש קיים מערסה, תרם סעדים קיימין קמה, ואז נבדה כל יומה. באי ברנש למקה מינון צעדה, אמרים לב שעתה תפתח עינו עיניך לנוכח יביטו, ואף עפך אישהו נגדך. קם ועתקין רגלוי למאה חינון צעדים, אמרים לפלס מעגל רגליך, ועמדה קד הזיל. ברנש בכל יומה בא אלה להסתמרה, מחובוי בכל יומה ויומה. קדתה בא, קדתה לליה בא להסתכל עליו, מבדק בכל מה זה עבד כל הוא יומה. גינדתו מנהיו,
הסתכל בעודדיר בגין נטום כממרה, כמנה תמר. חטאתי נגדי תמיד בגין נטום מנהיו. זוהר וישב, דף קוף צדי א' עמוד א', מה הוא אומר? כל אדם יש לו צורה קדושה של צורת אדם ששומרת עליו. יחזקאל, הנביא, איך הפסוק קורא לו כל הזמן שהקדוש ברוך הוא מתגלה לה, ואתה בן אדם. יחזקאל נקרא בן אדם. למה? אומר הזוהר הקדוש, כי הוא שמר את פיו שלא יבוא לידו מאכלות אסורות. אבל לא היה לו איזה ניסיון, הוא לא היה באיזה מקום שהוא היה צריך להילחם עם עצמו על מאכלות אסורות, על עריות. הוא היה בלי ניסיון. הוא זכה לתואר גדול של בן אדם. אומר הזוהר הקדוש, דניאל, אנחנו אומרים בסליחות, דענה לדניאל בגובה דריבתה עננן. פשטות, כולם חושבים, מה הכוונה? ריבונו של עולם, בזכות שענית לדניאל שהיה בגובה הריות, תענה גם לנו. זה נכון, אבל זה הרובד הפשוט. העומק של הדברים אני תמיד מסביר לפי הזוהר. הזוהר הקדוש אומר, דענה לדניאל בגובה דריבתה, דניאל כתוב שהוא לא נטמא בפטבג המלך. דניאל היה לו ניסיון יומיומי במאכלות אסורות. במקום לאכול מאכלות אסורות, ואין לו משהו אחר, הוא מתגבר ואוכל תורמוסים. אוכל לגלבי. חומוס. זה מה שהוא אוכל. הוא עושה מסירות נפש. אומר הזוהר הקדוש, דניאל גדול מיחזקאל. יחזקאל נאמר עליו בן אדם. דניאל נאמר עליו אדם. למה אדם ממש, היה לו צורה של אדם, אדמה לעליון, אדמה לאל, מה זה אדם? אדמה, נדמה לאל, נדמה לעליון, בזה שאתה בא לך ניסיון, ואתה פורש ואתה מתגבר. ולכן אומר הזוהר, למה הוא יכול להיכנס לגובה הריות? זה לא הריות שלנו של היום, הפשוטים עם הזריקות. הריות, הריות, של הג'ונגל. הרעיבו אותם כמה ימים. העריות, אומר הזוהר הקדוש, פחדו מדניאל. למה? כי כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, הוא באמת עשה אותו נזר הבריאה. כמו שמוכח בגמרא בסנהדרין למד ח' עמוד א'. והיות והאדם הוא נזר הבריאה, הוא המובחר שבבריאה, הוא זה שאמור לשלוט על כל הבריאה. לא סתם הגמרא אומרת שמה. פעמיים בשס הגמרא אומרת, אין חיה רעה שולטת באדם, אלא במי שנדמה לו כבהמה, שנאמר, נמשל כבהמות נדמו. ככה הגמרא מביאה במסכת שבת קוף נון א' ובמסכת סנהדרין דף למד ח'. זאת אומרת, האדם הוא נזר הבריאה, זה כאשר אנחנו לא מקלקלים את צורת האדם שבנו, את הצורה של הקדושה שבנו. כאשר האדם הוא קדוש והוא מתקדש, והוא גדול יותר. עכשיו תראו מה זה. יחזקאל, הוא היה נביא השם, מרכבה, מה הוא ראה שם? דניאל, הוא לא נקרא נביא. זה הפשטות של הדברים. יש לזה ראיות סותרות, פשטות הגמרא במגילה ג' עמוד א', פורש בגמרא שדניאל הוא לא נקרא נביא. תרצו קושיות, פלפולים יש. פשטות הגמרא, דניאל הוא לא נקרא נביא. תראו גם ברש"י, במגילה י' עמוד א', שמונה את 48 נביאים, הוא לא מונה את דניאל. דניאל הוא לא נקרא נביא. ואף על פי כן, יש לו מעלה שאין אותה ליחזקאל. שיחזקאל נקרא בן אדם. אבל דניאל נקרא אדם ממש, למה? אדמה לאל, כי הוא היה לו ניסיון, והוא עמד בניסיון. תראו כמה זה חשוב, כמה זה גדול מאוד. אומר הזוהר הקדוש, לכן כאשר האדם זוכה לצורה קדושה, הרי אדם נולד, אנחנו נולדים פה בעולם הזה, יש לנו נשמה חלק אלוק ממר, כמו שפתחנו את השיעור, ואנחנו מקבלים בעצם צורה של קדושה. וצריך האדם להישמר שלא יבוא לידי אבונות, שהם מאבדו צורת האדם שבו, ולא יסטה מהדרך הישרה ימין או שמאל. ועם כל זה שהאדם נשמר מחטאים, יש לו בכל יום לערוך חשבון הנפש, ולבדוק את מעשיו עם חטא, ואפשר שחטא בבלי דעת ובלי נשים לב. כי כאשר האדם קם ממיטתו, עומדים שני מלאכים שמעידים על מעשיו, והולכים לפניו בכל אותו היום. איך שאדם מתעורר? יש לו שני מלאכים, אחד מימין אחד משמאל. ואומרים לו, שמור על עצמך,
איך שאדם פותח את העיניים, ישר אומרים לו, עיניך לנוכח יביטו. כאשר אדם מכין את הרגליים שלו ללכת, לקום, אומרים לו, פלס מעגל רגליך. וכיוון שאותם המלאכים, העדים, מתמטרים בו ומעידים בו, כאשר האדם הולך בדרכיו, יש לו להישמר מעוונותיו, וכאשר מגיע הלילה, יתבונן בכל מה שעשה באותו היום, ואם חטא, ישוב מיד בתשובה על חטאיו. כך אומר הזוהר, בתרגום חופשי, פרשת וישב דווקא צדי א', מהמפרשים שם הסבירו, למה דווקא בלילה, חשבון הנפש, למה לא ביום, הרבה פירושים, אבל זה כבר מסתעפות. וכך, דומה לזה, הזוהר כותב בפרשת קורח, בדווקא ע', על עניין של מרד החושבנה בכל יום. בנוסף לזה כותב הזוהר בפרשת ויהי בדף רש חף בית, עמוד בית, במאור זה בעמוד רש חת, כותב מפורש גם כן, אומר הזוהר הקדוש, מה פירוש הנסתרות להשם אלוהינו? מה זה הנסתרות להשם אלוהינו? אומר הזוהר הקדוש, כל מה דברנש עביד באי עלמה, כל מה שאדם עושה בעולם הזה, בספרה כתיבו עינון עובדים, בספר כתובים כל המעשים, ועלים בחושבנה כמי מלכה קדישה, והם נכנסים בחשבון לפני המלך הקדוש, המלך העליון, וכל ההתגליה כמי, הכל הקדוש ברוך הוא, וזה מה שכתוב בפסוק, עד הוא לכתיב מסתר איש במסתרים, ואני לא הראינו נאום השם, נראה לך, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה תעשה מה שאתה רוצה ואני לא רואה, איך אומר רמה בסימן א', לא יאמר האדם יראה אני, הקדוש ברוך הוא מלוא כל הארץ כבודו. יחי, אם כך שהקדוש ברוך הוא רואה את הכל, איך לא הסתמר ברנש מלמחיו כמד אמרה? תשמע, מצלמים אותך עכשיו, הקדוש ברוך הוא מצלם אותך, הוא רואה אותך כל רגע ורגע, איך לא תפחד לעשות חטאים? אז אור הקדוש מסביר שהנסתרות להשם אלוהינו, זה לא רק בדברים שאדם חושב שהם נסתרים, אלא זה אפילו במחשבות של האדם. כך כותב הזוהר בפרשת ויהי, דף רש חף בית עמוד בית. גם בזוהר בפרשת ויהי, דף רש חף זין עמוד בית, ומאור זה בעמוד שין, הזוהר הקדוש אומר ככה. תנא משעתא דברנש, קיים בצפרה סעדין, קיימין לקובלי, לקובלי וסעדין בבולה שגח. נשמתה סידת עלה בכל עידן ובכל שעתה יצית יאות ואילה הספרים פתיחים ועובדים כתיבים. כמו שהזוהר כותב בוישב קוף צדי א', שעומדים לאדם שני מלאכים, גם פה הזוהר כותב את זה בוישב יש חף זין. כשאדם קם משנתו בבוקר, מלאכים שהם עדים עומדים לעומתו ואומרים לו שילך בדרך הישר, אבל הוא לא משגיח בהם, הולך לבנק, הולך לעבודה, הולך לפה, הולך לשם, חושב, הכל מותר. וכך נשמתו של האדם מעידה עליו בכל זמן ובכל שעה. אם האדם שומע לכל המלאכים ולכל נשמתו ומקבל עזרתם, למה צריכים גם את המלאכים וגם את נשמתו? המלאכים, הם אומרים לו על המעשים שלו. והנשמה אומרת לו על המחשבות שלו. הוא מקבל עזרתם מוטב, ואם לא שומע להם וחס ושלום חוטא במעשיו ומחשבתו, הספרים פתוחים והמעשים נכתבים ועתיד לדין עליהם דין וחשבון. מי שירצה להרחיב את הדברים יראה בזוהר הקדוש בפרשת משפטים בדף קופתת זין, בהקדמת הזוהר בדף ח', בזוהר בשלח דף נון וב, יתרו דף עין, משפטים קופתת זין, והקהל דף רש, פיקודי דף רש מם וב, שלח לך קוף עין ה', תיקוני זוהר, תיקונה חמישה דף קוף מם ב' עמוד ב', תעיינו בכל המקורות כי יכלה הזמן והם לא יכלו. בכל המקורות האלה מה כתוב? בכל מעשיך בספר נכתבים. אז אני שואל שאלה, החסד לאברהם כותב שלמה צריכים את ארבע מלאכים האלה להודיע שהגיע הקיצו? בשביל לכתוב לו את כל החובות והזכויות. למה? אבל אם נכתבו כל יום, אז למה צריכים לכתוב אותם עוד הפעם? אז אמרנו שדוחק להגיד שהכוונה על היום האחרון, ודוחק להגיד שמלבד מה שכתבו כל החיים עכשיו כותבים את זה עוד הפעם, כאילו עד עכשיו זה היה בטיוטה ועכשיו כותבים את זה בצורה מסודרת. אפשר להגיד את זה, אבל זה דוחק. אז אני חשבתי לתרץ את זה כך. פירוש אחד על דרך יותר פשט, שבאמת
כל יום הקדוש ברוך הוא, כל יום כותבים, וכל מעשיך בסוף נכתבים, זה כל לילה ולילה נכתב הכל, ואותם העדים, המלאכים, מעידים על האדם, הם כל כותבים וכל מעשיך בסוף, ואני הנשמה שלנו כותבת, חותמת, הכל בסדר. אלא מה? ביום האחרון, ברגע האחרון, לפני שמוגיעים לו, הגיע קיצו, רוצים שהאדם יודה בעצמו, בהיותו. ולא רק שהנשמה שלו נמצאת למעלה בעולם העליון בכל לילה. ולכן, עוד פעם כותבים את זה, בשביל שהאדם יודה בכל הרשום. ככה אפשר להגיד. אבל, לפי הזוהר הקדוש, בפרשת חיי שרה, בדף קכ"א עמוד א', בראיה מהמנה שם, במאור זה בעמוד צדי, אין שום קושיה, לא מתחילה הקושיה, כי הזוהר הקדוש כותב שיש חילוק בין צדיקים לבין אנשים שהמעשים שלהם, אומר הזוהר הקדוש, הם כמו גולם. קרי רשעים. אבל הזוהר הקדוש אומר בלשון נקייה, אומר להם אנשים שהמעשים שלהם כמו גולם. אומר הזוהר הקדוש, הצדיקים זוכים שכל לילה ולילה הנשמה שלהם עולה למעלה וכל מעשיך בספר נכתבים. אבל מי שהמעשים שלו כמו גולם, שעליו הפסוק אומר, גולמי ראו עיניך, הוא לא זוכה שהם כל לילה הדברים שלו נכתבים. אלא רק ביום האחרון, אז נאמר עליו שהוא כותב וכל מעשיך בספר נכתבים. למה באמת ההבדל הזה בין צדיקים לרשעים? בואו תשמעו. אמר ביהודה, כל עובד רואי לברנש, כתיבים בספרה אין תוון ביש. כל המעשים שלה, מה אתם מעדיפים? שאני קורא בניגון, ואני מסביר מיד, או קודם כל קורא את כל הקטע, ואז אני מסביר? מה שהרמחתי? קורא, קורא. קורא, קורא, קורא את כל הקטע? טוב. אמר ביהודה, כל עובדוי דברנש, כתיבין בספרה, אין תוון ביש, ועם כולי עונות עדין למיתן דינה. דתנן, אמר ביהודה מרא, וידכתיב גולמי ראו עיניך. אותם הדברים שעשה גולם, שאינו משגיח מהעולם הבא. כולם ראו עיניך שעיינת בהם ועל ספריך כולם יכתב וליתן עליהם דין וחשבון העולם הבא אל כך יקדים אדם פילתו תמיד ואוילה אמר ביצחק אין אדם עושה עבירות אלא מישהו גולם ולא אדם והיינו ראו דבר מסתכל ונשמתה קדישה אלא כל עובדוי כאי בעירת, אלא משגחת ולידת. אומר הזוהר הקדוש, כל המעשים שאדם עושה, בין הדברים הטובים שהוא עשה, בין הדברים הרעים, כולם נכתבים בספר. ועל כל המעשים שאדם עשה, הוא עתיד ייתן דין וחשבון. על המעשים הרעים, זה המעשים הרעים שהוא עשה. על המעשים הטובים, למה הוא לא עשה אותם בשלמות? זה מצווה בשלמות, לכן רבי יהודה החסיד כותב בספר חסידים שטוב שאדם יהיה לו מצווה אחת שיעדר בה ויעשה בשלמות. אותו דבר אמרו על מסכתה, גם מסכת אחת שכל אדם יהיה לו גרית מסכתה. ואז הוא אומר, זה מה שכתוב בפסוק, גולמי ראו עיניך. מה הכוונה? אדם שהמעשים שלו דומים למעשה של גולם. למה הוא נקרא גולם? למה אתה לא מביט בעיניים שלך על השכר שאתה עתיד לקבל לעולם הבא? תעשה מצוות, תזכה לעולם הבא. גולמי, גולם אחד, ראו עיניך. למה לא הסתכלת והתבוננת על הטובות שעתיד הקדוש ברוך הוא לעשות לכל מי שהולך בדרך השם? אז זה כמו גולם, שהוא לא מסתכל מה קורה. כולם ראו עיניך. שעיינת בהם על ידי מי? על ידי הבדין של מעלה. ועל ספריך כולם יכתבו. והתכלית של הכתיבה בספר מה היא? כדי לתת דין על המעשים הרעים שעשה. וחשבון על כל המעשים הטובים שאדם עשה. לראות אם הם מתירים על העוונות. לכן כתוב דין וחשבון. ככה הרמז כותב. יש פירוש אחר של הגר"א, רב חיד"א ועוד. שדין זה על המצווה שאדם עשה, על העבירה שאדם עשה, וחשבון על המצווה שיכל לעשות באותו הזמן. הרמז אומר פירוש אחר. ומשה זקוטה כותב שדין זה על המעשים הרעים שאדם עשה
וחשבון זה על המעשים טובים שאדם עשה. האם הם יתרים על העוונות או לא? לכן, הלכך, אדם יעשה תפילה לפני כל מעשה שהוא עושה, בשביל שיוכל להבחין אם התפילה שלו התקבלה, ואם ראוי לעשות את מה שהוא רצה. הרמז אומר שם שכאשר האדם הוא מתפלל לפני מצווה שהוא עושה, אז בכוח התפילה שהוא התפלל, זה יכול לבוא ולרומם לו את המצווה שהוא עשה. והקומרנה כותב בדמשק אליעזר, שכשאדם הוא מתפלל לפני מצווה, אז הוא יכול להבחין האם התפילה שלו שגורה בפיו, אז הוא יודע שהמצווה שלו בסדר, הייתה לשם שמיים, המצווה שלו התקבלה. ואז אומר הזוהר הקדוש, אמר ביצחק, אדם לא עושה עבירות, אלא מישהו גולם, ולא אדם. למה? כי בכל אדם יש צלם אלוקי, כי בצלם אלוהים עשה את האדם. יש לנו צלם אלוקים, יש לנו צורה של קדושה. השם אדם זה על בחינת הנשמה שהיא נקראת צלם אלוהים. ועל ידי שאדם מסתכל בנשמתו, הוא לא יחטא. ואם הוא חטא, אז הוא לא הלך אחרי הנשמה, הוא הלך אחרי הגוף. הגוף זה גולם. ממה הוא עשוי? מעפר. אומר, וזה נקרא אדם שהוא לא מסתכל ולא מתבונן בנשמה, זה נקרא שמעשיו בר מינן כבהמה, דלן משגחת ולדעת. כמו בהמה בר מינן שהיא לא יודעת ולא משגיחה. זה בעצם גמרא מפורשת, בסוטה ג' עמוד א'. איש איש כי תסתה אשתו, אין אדם חוטא, אם כן נכנס ברוח שטות. מה למדנו פה בזוהר הזה? נפלא מאוד. שיש הבדל בין הצדיקים לבין מי שמעשיו כגולם. כך כותב הרמז. בפירושו עמוד כ"ף. ידוע שכל הימים נרשמים למעלה, ומהם נעשה מלבוש לנשמה. פירוש, מבחינת אותם האורות והברורים שתיקן בימיו כנודע. ואז בצטרף כל המעשים טובים שאדם עשה, נעשה מהם המלבוש שהם צלם הנשמה. וזה כשהתמיד להשתלם בכל יום ויום, שאם עבר יומו, לא יוכל לתיקון. יש כזה לשון גם בעץ חיים, בשערתל. וכל שכן אם עברו ימים רבים, לא יזכה לעשות פרצוף בשיעור קומה, רק יחשב גולם בלי צורה. וזה שאמרה כנסת ישראל, גולמי, ראו עיניך, גולמי פירוש, הגולם של עמי, ראו עיניך, לעיין בו. ועד ספרך כולם יכתבו, ימים יוצרו בהם. ומה הכוונה ימים יוצרו? ירצה הגולם הזה שלא מתמיד בשלמות נפשו. אין זכות במעשיו, שמדי יום ביומו יתרשמו ימיו למעלה, שהרי כמה ימים פונה לבטלה. כמה ימים אדם ביטל, כמה ימים אדם בזבז, כמה ימים הלכו לאבל וריק. אז מה יעשו? אלא ביום מותו, שאז יעוין סך ימיו בכללות, אז יוצרו כולם, יתרשמו בספריך. וזה מסביר הרמז, למה הפסוק אומר, ועל ספריך כולם יכתבו, ימים יוצרו. למה לא כתוב? ימים יוצרו ועל ספרך יכתבו. אומר, אתה יודע למה? כי מידה זוהי לצדיקים שכל ימיהם נרשמים למעלה דבר יום ביומו. על מי הפסוק אמר? ימים יוצרו ועל ספרך כולם יכתבו ימים יוצרו. על הצדיקים. הצדיקים זוכים שכל יום ויום נכתב בספר המעשים הטובים שלהם. ומה זה עושה? זה מגדיל להם את הזכות כל יום, כי זה כתוב למעלה. אז מלא מתרבה הסנגוריה אצלהם ביום יום, יש עליהם יותר שומרים. אבל בא מינן, אלה שהלכו מעשים שלהם כמו גולמים, גם את המעשים, לא רק המעשים הרעים שלהם לא כתובים, עדיין, רק ביום האחרון, גם המעשים הטובים שלהם לא כתובים. ואני אומר, גם בזה יש חיזוק. אתה יודע למה? כי אם עדיין זה לא כתוב למעלה, ורק ביום האחרון, רצחק ליום האחרון, אז עדיין אתה יכול לתקן. עדיין זה לא נכתב ונחתם בספר, אז אפשר להתעורר יותר מתשובה. אומר הרב, הרמז כותב, רבי משה זקוטה, הגדול הרבנים באיטליה, המקובל עצום, אומר מה שאין כן בגולם שלא יכתבו ללאחר גמר ימיו, ואז לא אחד בהם. פירוש, כיוון שהוא גולם, לא ניכר שום יום אחד מאותם הימים. ולא כן הצדיק שמתקן פרצוף וניכרים כל ימיו ועבריו, כל אחד ואחד לפי ערכו. לפי הרמז הזה, מיושב הקושה שקשנו לחסד לאברהם. שאלנו, כתוב בברייתא פה, שבאים ארבעה מלאכים להודיע לאדם את קיצו.
הסביר החסד לאברהם שמה הכוונה, שהמלאכים האלה באים לכתוב את החובות והזכויות. שאלנו, הרי בכל מעשיך בספר נכתבים זה כל לילה? תשובה לא. לצדיקים זה בכל מעשיך בספר נכתבים בכל לילה ולילה. אבל למי שמעשיו כמו גולם, אומר הרמז בפירושו לחיי שרה, מדרש הנעלם, דף קוף חף אלף עמוד אלף בזוהר הקדוש, בפירוש הרמז זה בעמוד קוף חף, אומר זה רק לצדיקים, אבל הרשעים זה רק ביום ההוא. ממילא, מה שהברייתא התכוונה פה במסכת חיבוט הקבר פרק א', על מי התכוונה לפי זה? דווקא על הרשעים ולא על הצדיקים. שבאמת לצדיקים הם לא צריכים לזה. הזמן רץ, לא נגע לו קצה קצה. מה נעשה? טוב, צריך לחכות לשבוע הפעם, מה נעשה? טוב, צריכים להתחיל יותר מוקדם. על כל פנים רבותיי, היום למדנו דבר גדול מאוד. למדנו, אחד, למדנו על העניין של הנשמה, שהנשמה היא טהורה. כמה אנחנו צריכים להודות לקדוש ברוך הוא על זה שנתן לנו נשמה? כמה אנחנו צריכים לשמוח על זה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו פה, לדבר, להודות לו, לשוחח בפניו, לדבר איתו. נתנו רקע כללי על כל החמישה פרקים כאן של הברייתא של מסכת חיבוט הקבר. ובעיקר דיברנו היום ארבעה טעמים למה מהשמיים שולחים ארבעה מלאכים להודיע לאדם שהגיע קיצו. בעזרת השם, ועוד נקודה שלמדנו, על, זה מכלל הדברים, על רב נחמן, שאפילו שהקדוש ברוך הוא אומר לו, תשמע, תרד לעולם הזה, אתה תעשה תורה ומצוות ומעשים טובים, הוא לא רצה. למה? כי הוא העדיף שלא לרדת לעולם הזה, או בגלל הפחד מהמלאך ההוא, או כמו שפירוש פירש הרש בני יתום, בגלל אמתו מהעולם הזה, הוא פחד מהעולם הזה, שהעולם הזה לא ילכלך אותו. כמה בלבולים, כמה בעיות בפרנסה, כמה תיקונים, כמה... צבא, אישה, איך אמר, וזה סיים בדברי הרב הקדוש מאנטוניה, הרב הקדוש מאנטוניה אמר שיש לו קושיה. מה הקושיה שלו? אמר, איך יכול להיות, הרי על כל מצווה ומצווה, שהיא מצווה חדשה, או מצווה נדירה, או מצווה שבאה מזמן לזמן, מה חכמים תקנו לנו לברך? שהגענו. והגמרא אומרת בסרט עירובין, בסוף פרק שלישי, הגמרא אומרת, זמן, אפילו בשוק אומרו. שהגענו, אומר אפילו בשוק. אדם הולך בחנוכה, רואה נרות, מברך, שעשה ניסים לאבותינו בימים מהם בזמן הזה, ביום הראשון גם יכול לברך שהגענו. לא ראה לפני, אז גם ביום השני. ככה הגמרא אומרת בשבת חף ג' עמוד א', נכון? סוכה מבה. אז אומר רב חיים מאנטוניה, מאנטוניה היה כל שנה אומר לתלמידים שלו, אבל איך יכול להיות שאדם, כל החיים הזה, כל החיים שלו פה, מה זה שררה, בא לו מפה, בא לו משם, מה? שוב יום אחד לפני מיטתך, כל החיים שלו ביצר הרע, כל החיים שלו עד זקנותך, לא עד זקנותך, אלא עד יום מותך, כמה אפשר ללחם איתו, כל הזמן מלחמות. הנה הוא מתנשף, אתה רואה? הוא אומר רבנו חיים מאנטוניה, אם כך, היו חכמים צריכים לתקן לאדם, שברגע שהוא עוזב את העולם הזה, יברך שהחיינו. כשבא לעולם, מברכים עליו שהחיינו. בברית. תגיד, אבל כשיוצא מן העולם, מה עוד שהיה צריכים לברך שהחיינו? גם צריכים לברך שהחיינו. ולא תרץ לתלמידים שלו. והנה הגיע נר ראשון של חנוכה, אחרי שנים. ישר. לירך. להדליק נר חנוכה, שעשה ניסים לאבותינו בימים הזמן הזה, ברך ברכה שלישית, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, הדליק נר ראשון, והלך להביא את המשיח. זכותו יגן עלינו, בא לציון גואל. רבותיי, אנחנו רוצים לאחל מזל טוב לידידינו, אחד מחברי השיעור המתמידים, רבי שלום דדון. שזוכה בעזרת השם להכניס את הבן שלו לבריתו של אברהם אבינו. בעזרת השם בשעה טובה מוצלחת נולד לו בן, נבוא אליו לברית בעזרת השם, שקדוש ברוך הוא יזכה אותו, לגדל אותו לתורה, לחופה, למצוות ולמעשים טובים. לכבוד חמדת לבבי אליהו הנביא. איפה אתם? לכבוד חמדת לבבי
עוד חמדת לבבי אליהו הנביא זכור לטוב יאיר נרי מבשר ציון עירי ויאמר תנערי מעפר קומי שבי לכבוד חמדת לבבי אליהו הנביא לכבוד חמדת לבבי אליהו הנביא שלום בחילנו ושלווה בישראל וסימן טוב אותו ואת רעייתו, גדל תרח הנולד, תורה נחפור צעות מעשים טובים, נזכה בעזרת השם להכניסו ביתו של אברהם אלינו בעיתו בזמנו, ברוב עם מדרת מלך, בשמחה וטוב לבב, בקדושה וטהרה, ירח הנולד, שומר הברית ומורה הוראות בישראל. אמן. נשמחות אצל כולנו בעזרת השם. ביחד אני אמנה כשאמר זה הקדוש ברוך הוא זה כל ישראל, חרבה.